שלום אהובות ותודה שאתם שם. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקרה לי אתמול. קיבלתי הרבה מאוד שיחות ייעוץ מהוובינר הזה שעשינו, וישבתי לדבר עם אמא מאוד מאוד מתוסכלת, אמא לשני ילדים, אחד בן 9, אחת בת 7-8, והיא מספרת לי שמה שאומרים על הבן שלה בבית ספר הוא שהוא לא קורא מפה, והיא באמת אומרת, אני לא מבינה למה, אבל הוא באמת לא למד לרכוש את המיומנויות כדי לבסט את עצמו ברגע של תסכול. ואמרתי, אוקיי, זאת אומרת, מה שאני שומעת כאן זה שהוא לא קורא מפה, הוא לא מבין סיטואציות. ושאלתי אותה קצת על האווירה בבית, היא אמרה, תראי, אנחנו לא מכים, אבל אנחנו כן צועקים המון, ואני לא עובדת כרגע, ואני כן יודעת לטפל, אבל אני לא שם כרגע, ואני עברתי דברים, ואני לא הייתי מבוסתת זמן מאוד ממושך, ואמרתי לה, נשמה יקרה, את המפה שלו, את המפה שלו, ואם לך אין מפה, אז גם לא אין מפה. ומפה זה משהו שאנחנו לומדות לצייר עם השנים, אבל באמת באמת שצריך כלים, כי אחרת את יכולה להגיע לגיל 60 ולהיות גם בלי מפה. חייבים ללמוד. זה כמו שלא היה עולה על דעתך לצאת לנהוג אם לא היית מתאמנת ולומדת גם תיאוריה וגם באופן מעשי. זה אותו כנ"ל עם הבית שלנו, עם ההתנהלות שלנו, עם הילדים שלנו. אי אפשר בלי הדרכה. אני מזמינה אותך להגיע אלינו מפני שמה שאנחנו נעשה במפגשים בזום זה באמת רכישת מפה לאיך אני מתנהלת בחיי היום-יום מול האתגרים. מה הם תהליכי החשיבה שמשפיעים על ההתנהגויות שלנו, ואיך אנחנו יכולים לשחרר את עצמנו מתגובות אוטומטיות של הטייס האוטומטי שמנהל אותנו כבר שנים, ואיך אנחנו עוזרים לילדים שלנו לנתב את הדרך שלהם בעולם הזה. אבל בלי מפה אי אפשר. זה כמו טייס שיוצא לטיסה מבלי לדעת את הדרך, ומבלי לקבל הוראות מהפיקוד, ומבלי לקבל מפות על הצג שלו. השיעורים שלנו יהיו מחולקים בצורה כזאת, שיעורי הזום. חצי מהמפגש יהיה מוקדש לך ולמפה שלך, והחצי השני יהיה מוקדש למה אנחנו יכולים לעשות מול הילדים שלנו, איזה מיומנויות של תצפית אנחנו מפתחות כדי באמת לעשות סוג של ניתוח התנהגות. אתם תלמדו את זה גם ממני וגם ממנתח ההתנהגות שהצטרף אלינו. ומה אנחנו יכולות, איזה תוכנית אנחנו יכולות לבנות בעקבות ההבנות החדשות שאנחנו נקבל. הולך להיות מרתק. את תרגישי אצל עצמך שינויים ממש מהרגע הראשון. שינויים בתפיסה, שינויים בהרגשה, שינויים באיך את מתנהלת ביום יום שלך, בכל התחומים. ומול הילדים, את תלמדי לא לחזור על אותם הטעויות שעשית כל השנה, ולא הפקת מההתנהלות מולם שום שינוי. אנחנו רוצים ראש שונה לכבוד השנה החדשה, וזה אומר רגע לעצור ולומר לעצמי, אוקיי, מה עבד? ולעשות חשבון נפש, מה לא עבד? ולקבל על עצמנו את האחריות לחזור עם תשובה טובה לעצמנו. אנחנו רוצים להגיע בסופו של יום למצב שכשאנחנו נגיע לגיל המופלג הזה, גיל 60, נאמר לעצמנו, עשיתי כמיטבי, וכשלא יכולתי, הלכתי וחיפשתי מפה. שיהיה שבת שלום.